בניגוד לרוב תחומי הרפואה הקונבנציונלית שמתמקדים במערכת אחת בגוף האדם, אם זה רופא עיניים או גניקולוג או קרדיולוג, הרי שברפואה אלטרנטיבית הטיפול הוא הוליסטי, כלומר כזה שמסתכל על כל מערכות הגוף והנפש כיחידה אחת, ולכן בדרך כלל מדובר בטיפול רב-תחומי. היום נשוחח על הנטורופתיה עם דוקטור זיו מאיר מברק המכללה לרפואה משלימה. שלום לך. שלום. אולי נסביר קודם מה זה נטורופתיה. כן, נטורופתיה היא קודם כל משלבת בתוכה תחומים רבים, תחומים כמו תזונה, צמחי מרפא, תמציות פרחי באך, דימל מודרך. יש לנו באמת הרבה מאוד תחומים שאנחנו משלבים בתוך התהליך. באמת מאחר והנטורופתיה היא כשמה כן באמת מוגדרת כמטפל רב-תחומי. כלומר, זה אדם שמטפל בתחומים רבים, כאשר בסיס הריפוי או בסיס הלימודים הוא תזונה. אבל התזונה היא לא רק, מכיוון שכשאנחנו הולכים למשל לתזונאי, ויש לנו בעיה, דוגמה של אכילה, כמו למשל הפרעות אכילה, אז כמובן שאנחנו קושרים ויודעים שההפרעות אכילה קשורות לגוף ולנפש. העובדה שהאדם אוכל הרבה, או אוכלת הרבה, או שלא אוכלת בכלל, או תופעות של אנורקסיה, בולמיה, אכילה אובססיבית, כל אלה אפשר לפתור אותם תיאורטית על ידי תזונה. אבל בעצם התזונה לא תפתור את הבעיה. הגישה ההוליסטית אומרת שבאמת כדאי להתמודד גם דרך הנפש. בדיוק, עם הנפש. מכיוון שאם אדם יעשה דיאטה, אחרי שיסיים את הדיאטה, סך הכל הוא די מהר יחזור חזרה. ונשאלת השאלה למה. כלומר, מה הסיבה? מה הסיבה לזה שאנשים באמת מכורים לכל מיני מאכלים כאלו או אחרים? מה זה מנותם להם? וכמובן שהקשר הוא קשר נפשי. זאת אומרת, העובדה שאני אלך לדיאטן וייתן לי דיאטה, אוקיי, אני אחזיק, אחרי חודשיים, 3, ירדתי במשקל, אבל לשנה הבאה אני כבר עליתי בתוספת. באמת בלימודי אדם שלומד נטורופתיה, לומד הרבה דיסציפלינות בעצם בו זמנית. הוא לומד תזונה, הוא לומד גם אנטומיה, גם פיזיולוגיה. פיזיולוגיה, נכון, הוא לומד גם צמחי מרפא, אבל מעל כל זה הוא לומד גם את הקשר בין הצד הנפשי לצד הפיזי. זאת אומרת, זה שאדם אוכל הרבה, או אוכל יוכל אפילו נכון. לכל בעיה בעצם הנטורופתיה נותנת פתרון שמשלב את שני הצדדים, הפיזי וה... בדיוק, גם הביטוח אותו דבר. באיזה טווח של, אני לא רוצה להגיד מחלות, אבל בעיות, סימפטומים, הנטורופתיה יכולה לטפל? מכיוון שהנטורופת לומד הרבה מאוד תחומים, חוץ מאשר תזונה, הוא לומד גם טיפול בצמחים. הוא לומד גם תמציות פרחי באך, שהם בעצם סוג של צמחים שנועדים לבעיות רגשיות. הוא לומד גם לפחות 2 תחומי טיפול במגע. זאת אומרת, יש לו בעצם מגוון מאוד רחב של טיפולים, שגם אם אדם סובל מכאבי גב, לדוגמה, שזה תיאורטית, לא קשור בכלל לנטורופתיה, זה מאוד קשור לנטורופתיה. משום שגם הכאבי גב יש להם הקשר הוליסטי, והנטורופת יכול גם לטפל בהם, מכיוון שיש לו גם את הצד הנפשי. שום דבר לא עובד רק ברובד אחד. בדיוק, הכל עובד תמיד במשולב. זה נכון להגיד שהנטורופתיה היא בעצם כללים לאורח חיים בריא, או שזה... אפשר להגדיר אותה רק כשיטת אבחון וטיפול? היא גם כללים באמת לאורח חיים בריא. יש בה את כל ההיבטים. מצד אחד זה איך באמת לחיות בריא ולאכול בריא וכו', אבל זה לא רק, זה שיטת אבחון וגם שיטת טיפול. כלומר, בניגוד נגיד למקבילה של התזונה קלינית, זה בעצם סוג של אבחון וטיפול שהוא ממוקד, אבל הוא ממוקד סימפטומטית. הוא לא מקיף, הוא לא מגיע באמת לשורש הבעיה, משום שזה שאדם יש לו בעיה של הפרעת אכילה כזו או אחרת, אז הוא יכול לפתור את זה באופן זמני. כלומר, אם אדם יחזיק מעמד וכו', אבל רוב האנשים לא מחזיקים. אבל אם הוא לא יעשה את הטיפול... אם הוא לא יעשה את הטיפול ויגיע לשורש הבעיה, בדיוק, אז הוא בעצם יחזור חזרה מהר מאוד למה שהיה קודם. אני מאוד מודה לך. בבקשה.